עכשיו, למי שיפגע, אני לא אגיד יותר מהכל ויותר מכולם, אבל ייפגע משמעותית, החגים היו אמורים להיות שיא בתקופת התיירות בישראל, התיירות המתאוששת, אבל זה כבר כנראה לא יקרה. מצטרפים אלינו שלושה, מאיר יצחק הלוי, ראש העיר אילת, אור פרח, מנכ"ל מרכז קנדה, ודוד פלט, בעל צימר ברמת הגולן. שלום לשלושתכם. שלום, טוב, אני אתחיל איתך, מאיר יצחק הלוי, דיברנו כמה פעמים בשבועות האחרונים, אילת הילתה על המפה בנסיבות בעייתיות, כמה המכה הזאת אנושה כמעט? אני אומר מה שאמרתי במהלך החודשים האחרונים, סגר נוסף על העיר אילת יביא לכליה של העיר אילת, גם כלכלית וגם בריאותית נפשית. אנחנו החלטנו לקרוא לעיר אילת, אכן מהיום אילתוס, אולי אם יתייחסו אלינו כאל אי יווני, אז יוכלו לאפשר הגעה מבוקרת לעיר אילת, ולא לחסל אותה חיסול מוחלט וטוטלי. אנחנו עדיין אוספים את הפצעים ומטפלים בפצעים מהסגר הנוסף. אנחנו עדיין נמצאים במצב של מעל ל-30% של אבטלה בעיר אילת. עדיין נמצאים במצב של מעל ל-900 עסקים לא נפתחו כתוצאה מהשבר הקודם, מהסגר הקודם, ולכן החלטה על סגירת העיר אילת היא החלטה הזויה לחלוטין. אנחנו ממש היום שלחנו מתווה שבו אנחנו מציעים לגורמים הרלוונטיים לאפשר כניסות מבוקרות העיר אילת, על ידי בדיקות, על ידי פספורט בריאותי, על ידי זה שאנחנו נגביל את בתי המלון, אבל בוא נגיד את האמת, אני מאוד משתתף, אני עוד שנייה ברשותך, לא, אבל אוקיי, עד עוד דקה, אני אומר עוד פעם, היה וזה לא יקרה, הנה אני אומר את זה פה בשידור, יום אחרי שמחת תורה, העיר הזאת תתחיל לדבר במושגים של ביטוח לאומי, של רווחה, של נתמכים, של הגירה שלילית. אם והיה, והתייחסו אלינו כאילו אנחנו העיר רודוס, באותם תנאים שמתייחסים ביוון, האמינו לי, נוכל גם לשמור על איתנות בריאותית, גם על איתנות של בריאות הנפש של תושבי העיר אילת, ודאי וודאי על כלכלתה שהיא מאוד נפיצה. ולכן אני אומר עוד פעם, אנא עשו מעשה מושכל. זו עיר שההתייחסות אליה חייבת להיות התייחסות... אתה אומר, אחרי... זה ירסק את אילת, אילת תתרוקן אחרי החגים? סליחה? אתה אומר שזה ירסק את העיר אילת? ברור לגמרי, אני רוצה להגיד לך שכבר היום, כאשר האמירות הללו נמצאות באוויר, כבר היום אנחנו רואים תופעות שהן תופעות לא טובות לעיר אילת. זה מגיע עד לרמה שמורים פורשים מהעיר אילת נכון להיום. אנשים כנראה לא מבינים את המשמעות של עיר ש80% מכלכלתה מושתתת על התעשייה הזאת. כן, מאיר, אני רוצה לשאול אותך, כמה ביטולים היו לכם לתקופה הזאת? אני יכול להגיד לך שכתוצאה מהאמירות האחרונות יש עשרות אחוזים של ביטולים, ואם אנחנו לא נדע היום או מחר מה קורה, אז אנחנו נמצאים ברמה של קריסה, אבל אני רוצה להסביר, אלכסנדרה, אנחנו לא מדברים רק על בתי מלון, אנחנו מדברים על מסעדות, ואנחנו מדברים על מרכזי קניות, ואנחנו מדברים על עסקים קטנים, ואנחנו מדברים על אטרקציות, זה בעצם כל העיר נכנסת פה לאבטלה, תבינו את זה. אין לנו כרגע מקור הכנסה אחר. אז פעם אחת עברנו, הצלחנו לעבור את זה איכשהו, אנחנו משתקמים עדיין, עוד מכה היא תהיה כבר... אבל אתה אומר, דין אילת כדין רודוס ושום אופציה אחרת אתם לא תקבלו. אני רוצה לשאול אותך, אור פרח ימור, מנכ"ל מרכז קנדה, מצפינים קצת, כמה ביטולים, מה המצב אצלכם, מצב הביטולים וההפסדים? אצלנו מצב הביטולים בעצם עומד על 100%. אין כלום, ברגע שמתחילים לדבר על סגר, אנחנו כבר באותו שלב אנחנו מקבלים ביטולים של 80%. כשהסגר הופך להיות רשמי ופורמלי, אנחנו בעצם מאבדים את כל העבודה. והגליל, כפי שידוע, הוא מושתת תיירות. זאת אומרת, לגליל כמעט ואין סקטורים אחרים שמניעים אותו. הכל זה תיירות, וברגע שתיירות נפגעת, אז אנחנו נכנסים ללופ שהוא הופך להיות מהר מאוד, כמו פצצת אטום שמנחיתים על מקום מסוים. תגיד, וזהו, בוא ננסה להבין מבחינה כלכלית, כמה עובדים אתם מעסיקים במרכז קנדה? אני יכול להגיד לך ששנה שעברה העסקנו 120 עובדים. השנה אנחנו היינו ב-55 עובדים. זאת אומרת שכבר אנחנו מעסיקים 50% פחות.
ואגב, אחד מהסיבות המרכזיות שאנחנו לא מצליחים גם לגייס עובדים בקלות, זה האלמנט הזה של החלט, איך שהוא מנוהל. הרי כשאתה חוזר מסגר, מה קורה? אתה מתחיל לעבוד בתפוסה של 60%, נכון? כי לא חוזרים בבום אחד, כן. ביום אחד לעבודה שהייתה. ואז מגיע אליך עובד, אומר לך, רגע, לכמה אתה רוצה להחזיר אותי? אתה אומר לו, תשמע, אני אחזיר אותך 60% בישראל, בוא נתחיל להתגלגל. ואז הוא אומר לך, ב-60% אני מקווה שאני יושב בבית. כן, טוב, אנחנו מכירים בצורה. את המודל הבעייתי הזה, מודל התעסוקה הבעייתי. אתה מעריך שתשלח מתוך 50 העובדים האלה את רוב העובדים לחל"ת? רוב העובדים ישלחו לחל"ת. יש עובדים ותיקים, מה שקרה בסבב הקודם, הרי בזמן החל"ת עובד לא מקבל פנסיה, ולא מצטברות לו הרבה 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 הצטברויות שהוא רגיל לחסוך ביום יום שלו שהוא עובד ומקבל כן, בפוס שכר שלו. אז הרבה עובדים גם מנסים את מזלם במקום אחר, אומרים, אני אעזוב את התחום הזה, כן. תחום התיירות, שהוא תחום בעייתי, והוא תחום גם ככה שהתנודות שלו מאוד מאוד גדולות, ואני אנסה ללכת למגזר אחר. ואז הם מתחילים להיכנס לאיזשהו מעגל כשפים, שלצערי גם רובם לא מצליחים למצוא את עצמם מחדש. כן. אז אנחנו באמת נמצאים באיזשהו מעגל כשפים, מנסים לעשות את המקסימום כדי לייצב ולקיים את המקום. אבל אנחנו נמצאים כמו כולם בבעיה. מכה אנושה ומעגל כשפים, כמו שאמרת, דוד פלד, עוברים אליך, היינו באילת, בגליל, עכשיו בגולן, גם אזור שרווה קצת נחת בחודש, חודשיים האחרונים, ועכשיו שוב מכה, ואני אשאל גם אותך, כמה ביטולים כבר היו, כמה טלפונים? בוקר טוב, קודם כל. אנחנו כרגע מתחילים לחוות את הביטולים לקראת חגי תשרי, כלומר, כל מי שהזמין כבר מתקשר ומבקש לבטל. אני רואה את זה גם מכיוונים של העמיתים שלי. אנחנו מנהלים קבוצת וואטסאפ, לדוגמה ברמת הגולן ובגליל, שמכילה כמעט את כל בעלי יחידות האירוח, ואלף, יש הרבה מאוד מבוכה. אנחנו כרגע לא יודעים מה ההתייחסות הספציפית כלפי יחידות האירוח. וכרגע הציבור מצביע ברגליים, כיוון שהוא לא יודע מה הולך לקרות, אז הוא מבטל או לא מזמין. טוב, תראה. ואנחנו כרגע באוויר. תראה, אז יש פה שתי האופציות, מאחר שיש פה מגבלת 500 מטרים, או שאנשים פשוט לא יבואו, או שהם יגיעו לשבועיים או שלושה עד שמחת תורה. זה גם אופציה, לא? אני יכול לתת עוד אופציה. אני אקרא לצימר שלי במקום קוקוריקו, אני אקרא לו בית כנסת קוקוריקו. וניתן יהיה לבוא 10 אנשים להתפלל אצלי בבית כנסת. כן, אבל הם לא יכולים לבוא מגוש דן, בואו נהיה הגונים. אני צוחק, אבל יש כאן מצב שנוצר שהוא קצת אבסורד, כי צריכה להיות דיפרנציאליות בהחלטות של הממשלה ושל מי שמקבל את ההחלטות, מכיוון שכן לדוגמה, אצלי מדובר ביחידת אירוח אחת, רוב החברים שלי מחזיקים מיחידה אחת או שתיים, שלוש, ארבע במקסימום. כן. הכמות האנשים שנכנסת היא מאוד מצומצמת, סיכויי ההדבקה, הפסיעים, אנחנו מבינים את זה, אני מסכימה איתך, אני רואה את השטח הגדול הזה, אני רוצה לשאול אותך במספרים, כמה כסף אתה מעריך שתפסיד כתוצאה מהסגר הזה? אנחנו, צריך להבין ששוק הצימרים הוא מאוד מאוד תנודתי, והוא מותנה בחגים ובחופשות. זאת אומרת, שם יש תפוסה מלאה. ההפסד הוא משהו כמו 2,000 שח ללילה, במהלך תקופת החגים, תעשי את המכפלות של זה. אנחנו מדברים על זה שאנחנו כבר ניזוקנו מאוד מאוד קשה בתקופה של פסח כן. ויום כלומר, עצמות. כלומר, זה נזק מתווסף של עשרות אלפי שקלים רק בתקופה זה, הזאת. עשרות אלפי שקלים, ותיקחו בחשבון שיש מתחמים של 4 יחידות, שזה ממש מפרנס את כל התא המשפחתי, זאת אומרת, משפחה אך ורק מתפרנסת מזה. אני למזלי הגדול עובד כעורך דין, ואשתי עוסקת בתחום של חינוך, כך שזה נזק שהוא ניתן לספוג, אבל עוד פעם צריך לזכור, היחידות אירוח לא סתם התפתחו בצפון, כי זה משמש את המשפחות בפריפריה כהכנסה נוספת, והביטולים האלה yeah. והפגיעה הזאת היא פגיעה קשה, כי גם ככה בצפון קשה ברור. להתפרנס. ואפשר לסכם את זה ששלושתכם, אם אני מבינה נכון, בעיקר מאיר יצחק הלוי ואתה דוד פלד, לא מבינים את המתווה הזה, או את האין מתווה הזה, שמותאם לדברים שלכם. נחכה לתשובות מהממשלה, אין מה לעשות. מאיר יצחק הלוי, אור פרח ודוד פלט, תודה רבה שדיברתם איתנו. תודה רבה. ורק בריאות.